תודה רבה ליטל, הערב בחדשות 20. הפיגוע לאומני שידענו עליו רק 10 ימים אחרי שקרה, היום מותר לפרסום שהשבק והימם לכדו מחבל פלסטיני שדקר יהודי ופצע אותו אנוש באתר בנייה בראש העין. סגן השר במשרד ראש הממשלה חבר כנסת פטין מולה קיבל אמש צו מעצר בינלאומי מבית הדין הפלילי בהאג בגין פשעי מלחמה, הוא יהיה איתנו בהמשך. בית עלמין יהודי המחולל שוב ושוב, מצבות שבורות והשפה שמושלכת לא באירופה אלא כאן בארץ בפאתי ג'לג'וליה, וגם איפה אתם עושים את החגים? שיחה מרתקת עם חזן בית הכנסת בדובאי, זאת שרה, שמזמין אתכם לארוחה. אנחנו מתחילים. אנחנו פותחים במה שנראה כפיגוע קשה שהתרחש לפני 10 ימים, הלל ביטון רוזן, מה אנחנו יכולים להגיד, מה הותר לפרסום? אז כן, באמת יש עדיין צו איסור פרסום חלקי, אלה הפרטים שאנחנו בדקנו היום עם גורמים בכירים במשטרה, ואותם אנחנו יכולים לספר. אז באמת ב-15 לחודש, שבת שעברה, גבר מגיע אל דירתו, דירה שעדיין נמצאת בשלבי הכנה, הוא עדיין לא מתגורר שם, דירה שבבעלותו, וערבי, תושב ג'נין, בעצם מתנפל עליו ודוקר אותו. מכאן והלאה אנחנו אומרים, החשד הוא חשד לפיגוע, אבל ערבי דוקר יהודי ללא כל היכרות מוקדמת, את זה ניתן להגיד, ובצורה ברורה. כוחות מד"א שמגיעים למקום עוד מספיקים לדבר מספר מילים עם הנדקר, שאומר להם, ערבי דקר אותי, מיד לאחר מכן מאבד את הכרתו ומפונה לבית החולים. המשטרה טוענת, מיד כשהגענו למקום כבר הבנו שלא מדובר באירוע פלילי, למרות שמדה הוציאה לנו לעיתונאים הודעה שמדובר ככל הנראה בקטטה. ניסינו גם מהם להבין מדוע, אמרו אנחנו לא המשטרה. מאותו רגע והלאה משטרת ישראל מערבת את שירות הביטחון הכללי, שלמעשה מצליח לסגור תוך 5 ימים על חשוד תושב ג'נין. בלילה שבין רביעי לחמישי האחרון, בין ה-19 ל-20 לאוגוסט, מגיע לבית בפאתי ג'נין, עוצר אותו ביחד עם עוד 3 חשודים נוספים, זה פרט שעדיין לא היה ידוע, אבל מותר כעת לפרסום. על החשוד נמצא סכין, גם כלבים של יחידת הימם וגם הלוחמים משתלטים עליו ועל נוספים, ומעבירים אותו לחקירה. ואני מבינה שהוא כבר עשה שחזור של אז אנחנו עדיין לא יכולים להגיד שהוא עשה שחזור. מה שאנחנו כן יכולים להגיד, שחוקרי המשטרה והשבק הביאו אותו אל זירת האירוע, ולמעשה ניסו לאמת אותו עם הדברים שכן ידועים לנו עד כה. אנחנו מודעים לכך שבערוצים אחרים כבר הכריזו לספר הדברים, אבל אנחנו כמובן מכבדים את מה שכרגע נמצא תחת צו איסור פרסום. לכל ההתפתחויות שלא יהיו, כמובן אנחנו נדווח. בשורה חיובית שאפשר להגיד הערב, זה שאותו נדקר נמצא כבר בביתו, נמצא בהליך שיקום, ואנחנו כמובן מאחלים לו בריאות איתנה במהרה בימינו. תודה רבה הלל, וכמובן נמשיך לעקוב אחר עוד פרטים מהאירוע הזה. אנחנו למחלקת המדינה האמריקנית שמודיעה על התפתחות חיובית ביחסי סודן ישראל. האמריקאים מסרו שפומפאו, מזכיר המדינה האמריקני, השיג התקדמות במגעים לכינון יחסים בין ישראל לסודן במהלך ביקורו. אם כי צריך לומר, ראש הממשלה הסודני טען שהם ממשלת מעבר ולכן אין להם סמכות להחליט בעניין. נזכיר שמזכיר המדינה פומפאו טס אתמול בטיסה הרשמית הישירה הראשונה מישראל לסודן, זאת כחלק מההסכם שהוכרז עם איחוד האמירויות. לעניין הבא, הפרקליטות הגישה הבוקר לבגץ בקשה לדיון נוסף בעניין הריסת בית המחבל שהרג את לוחם גולני עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. הבקשה הוגשה לבקשת ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון גנץ ועל דעת היועץ המשפטי לממשלה. לפני שבועיים ביטלו שופטי בגץ מני מזוז וג'ורג' קארה צו הריסה שהוצא לבית המחבל בעקבות עתירת המשפחה. בפרקליטות מבקשים שיאמצו, שבית המשפט יאמץ את דעת המיעוט של השופטת וילנר שהתנגדה לביטול צו ההריסה, והסבירו שאם לא ייהרס הבית ישנו חשש אמיתי לפגיעה בהרתעה של מדינת ישראל. מה יקרה בדיון הנוסף? זה כידוע תלוי בהרכב השופטים, חפשו את שמות השופטים. עכשיו לממשלה החבולה שלנו, המבחן שלהם כבר התחיל.
מצטרף אלינו עכשיו מתי טוכפלד, הכתב הפוליטי של ישראל היום. הלל, אולי נתחיל איתך. קודם כל, אתמול מתחו אותנו עד הקצה, והתברר שאפשר היה לפתור את העניין הזה הרבה קודם. כן, אז זה לא סוד שאני כמובן סברתי שמדינת ישראל תלך לבחירות, וגם היום שאנחנו עדיין משוחחים עם אותם גורמים, זה אומרים לנו, באמת היה מדובר ביום דרמטי. נתניהו בסופו של דבר לקראת 8:30, וגם בני גנץ עם אותה הצהרה באותה שעה, באמת עד לאותה עת התלבטו לפחות בקרב נתניהו מה נכון לעשות. מעתה והלאה עברו כבר כמעט 24 שעות מאותו ההצהרה, נתק מוחלט בין השניים, למעשה מה שנקרא חיים קואליציוניים בצל המשבר. ראש הממשלה, לטענת גורמים בכחול לבן, פשוט שועט קדימה בכל מה שקשור לסוגיות מדיניות, לא מערב, לא משתף, גם בסוגיות בטיפול בקורונה ביחד עם יולי אדלשטיין. מצד שני, בליכוד טוענים שכל פעם שראש הממשלה מוציא איזושהי יוזמה, יש מי שדואג לטרפד את זה. מתי טוכפלד, אנחנו רואים התנהלות לא סבירה של ממשלה שלא מצליחה לתפקד. אנחנו נראה משהו חדש, משהו יקרה פה ב-120 ימים האלה? ספק רב. אנחנו שמענו גם את נאום ההתקפלות של בני גנץ אתמול בשעה 8:30 בערב, כאשר הוא התחיל את הנאום. אני חושב שכולם, כל מי שצפה בו חשב שהנה, למרות שידענו שהוא עומד להגיד שהוא הולך לתמוך, הוא וסיעתו יתמכו בחוק דחיית התקציב, תחילת הנאום פתאום הזיזה אצלנו משהו, וחשבנו כולם, הוא הולך להתפטר, הוא הולך להכריז על בחירות, הרי הוא תקף את נתניהו בחריפות, אפילו בנקודות המאוד מאוד רגישות, הוא דיבר על המפגינים מבלפור שצריך לתמוך בהם ואסור להגביל אותם, הוא דיבר זה על... זה היה נאום ממש לעומתי. מאוד לעומתי. לא כמו שאמור להגיד בדיוק. מי שרוצה להישאר בקואליציה. בדיוק, לאחר מכן כשהנאום המשיך והבנו מה הנקודה, אז הבנו שזה בעצם איזושהי כסות או עטיפה יפה להתקפלות מפוארת של בני גנץ למעשה מכל הדברים שהוא דרש, הוא התקפל. אבל אם רואים, אם נשארים עם המילים ונשארים עם ההתבטאויות, כולל ההתבטאויות של נתניהו בעצמו יממה קודם לכן, ערב קודם לכן, אז אנחנו רואים שהדבר הזה לא הולך לשום מקום. הדחייה היא טכנית, הצדדים פשוט הגיעו למסקנה, כל אחד בנפרד, לא בשיקול דעת משותף, שכרגע לא טוב להם בחירות באופן נקודתי, אבל בעוד 120 ימים אנחנו נראה כנראה או שהולכים למערכת בחירות, כי אנחנו נגיע הרי בדיוק לאותו יום שהיינו אתמול, שבחצות הכנסת מתפזרת בהיעדר תקציב, זה יהיה בעוד 120 ימים, ב-23 בדצמבר בחצות, או שנלך לבחירות, או שנתניהו יצליח לייצר עוד תחנת יציאה, כן. במרץ או מתישהו לפני הרוטציה, אז יכול להיות שנראה תחילה נוספת. אבל שותפים אחרים, לפרק את הקואליציה הזאת ולהרכיב קואליציה אחרת, לא נראה שיש לו כרגע. כרגע לא, אני חושב שאם הייתה אז היינו כבר רואים את זה קורה, כבר לפני 100 ימים כשהממשלה קמה, וגם עכשיו שככה הוא לקח את זה עד הקצה, עד היום האחרון, וראינו שאף אחד לא קפץ להציל את המדינה, להציל את המצב וכולי, ולכנס לקואליציה מסוג אחר. מה המשמעות מבחינה שלטונית, מבחינת האפשרות של משרדי הממשלה לעבוד? על הפנים. המשמעות היא שעכשיו אנחנו נמצאים בפניהם של עוד 4 חודשים של שיתוק מוחלט, של ישיבות ממשלה שעשויים להתבטל, כמו שראינו בשבועות האחרונים, שישיבות פשוט לא מתקיימות, בגלל שהצדדים מנצלים את זכות הווטו שלהם. אני לא מדבר על ועדת הקורונה, אני לא מדבר על קבינט הקורונה, אני לא מדבר על העניינים הכלכליים הבוערים. כל הדברים הללו גרמו להרבה אנשים לחשוב בזמן האחרון, אולי עדיף כבר ממשלת מעבר, ולא את הזוועה הזאת שאנחנו קוראים לה עכשיו ממשלת ישראל. כן, ועוד נושא שלא היה אמור להיות נושא פוליטי, אבל גלש לחלוטין התחום הפוליטי, זה הטיסות לאומן. ראש הממשלה מתעסק בימים האחרונים בכל סוגיית הטיסות לאומן, כמובן היא מאוד חשובה למפלגות החרדיות. יתרה מכך, אנחנו באמת יכולים להגיד שמנגד פרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו, פשוט החליט לקחת את העניין הזה כפרויקט, ויש כאלה שאפילו מגדילים ואומרים שאם דעתו לא לאפשר בסופו של דבר לאותם אזרחי ישראל לטוס לאומן בראש השנה, לא תתקבל, ייתכן מאוד שהוא ישים את המפתחות, הוא רמז והתפטר, הוא רמז על כך כבר היום, למעשה ברגע שהוא אמר, אם לא יאפשרו לי לעבוד, אז המהלך שלי יהיה בהחלט, ככל הנראה, סיום תפקידי. חשוב גם להגיד שרוני גמזו, כל מה שהוא עושה בתקופה האחרונה, זה להשתלח באוכלוסייה החרדית, הוא הופך אותם לסוג של אשמים, כן, גם כנגד החרדים,
חרדים, וגם כנגד ערבים, והוא לא מתעסק בכלל בתחלואה שהיא חמורה לא פחות בציבור החילוני. אבל אם המספרים מדברים על עלייה בהדבקות דווקא בחברה החרדית והערבית, ולא צריך להאשים, יש כן. לזה סיבות אובייקטיביות, יש צפיפות אוכלוסין יותר גדולה, יש משפחות יותר גדולות. יש בהחלט בעיה בתחלואה במזרח ירושלים, בבני ברק ועדיין במודיעין עילית, כן, יש עדיין תחלואה. אבל בירושלים, גם בשכונות חילוניות, יש תחלואה. גם בתל אביב, למשל, באוכלוסיית המסתננים, משהו שפחות מדברים עליו, יש גם שם זינוק בתחלואה. וגם למשל בעיר כמו סביון, שהיא נחשבת במעמד סוציו-אקונומי גבוה, גם שם יש תחלואה שהיא לא מהנמוכות במדינת ישראל. כל הדברים הללו כנראה פחות מעניינים את רוני גמזו. התחלואה, כמו שאמרת, באופן כללי, במדינת ישראל נמצאת במגמת עלייה של נפטרים, של חולים קשים, של מונשמים, אבל בסופו של דבר, רוני גמזו יותר מתעסק באיך להחזיר את כלכלת ישראל לשגרה, שהוא רופא ולא כלכלן, ואיך להתעסק ולפתור כל מיני מחלוקות פוליטיות, במקום באמת לעזור לעם ישראל ולהציל אותו מהמגפה הקשה. וצריך לומר, ואולי אנחנו נדבר על זה בהמשך, שהוא אומר, אם לא יהיו לי סמכויות, אני בעצם לא יכול להיות פרויקטור. אומר את זה היום ברעיון בריש גלי, כן. תודה רבה, הלל, תודה רבה גם לך, מתי טוכפלד. לעניין הבא, לקראת מסירת הלוויין אופק 16 להפעלה המבצעית, משרד הביטחון והתעשייה האווירית מפרסמים היום תמונות ראשונות ממצלמת הלוויין 16 שצולמו מעל סוריה. בתמונות ניתן לראות את אתר המורשת העולמית תדמור שבסוריה, את העתיקות של העיר הקדומה והתיאטרון הרומי. עכשיו בחדר הבקרה של הלוויין אופק 16, כאן יושב צוות הנדסת המערכת. אנחנו שולחים מכאן את הפקודות שאומרות למצלמה בדיוק איך לעבוד, לאן להסתכל ומה לצלם. התמונות שאנחנו מקבלים מהלוויין הן באיכות מצוינת, מערכת הביטחון מאוד מרוצה מהתוצרים שמתקבלים. עם פרסום התמונות, מסר שר ביטחון גנץ שישראל יודעת לפעול מול אויביה מקרוב ומרחוק, בצל האפשרות של מכירת מטוסי קרב F-35 של האמריקנים לאיחוד האמירויות, ישראל תמשיך לפעול ולקדם את היתרון הטכנולוגי שלה. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. חמישים שריפות היום בעוטף עזה כתוצאה מטרור הבלונים. אנחנו ממשיכים לעסוק בעניין הזה עם שניים. ברוך ידיד, הפרשננו לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. ושלום לתת אלוף במילואים הראל כנפו, לשעבר רמת פיקוד דרום. ערב טוב. ערב טוב. ברוך, קודם כל, האינטרס שלהם בעצם להפעיל לחץ עלינו כדי לקבל כסף קטרי, ממשיך. מדויק. השגריר הקטרי, עכשיו אנחנו כרגע דווחנו שהוא כנראה ייכנס מחר לרצועה, הוא נושא איתו סכום כנראה גדול מהרגיל, באזור $40 מיליון, מה שיאפשר לחמאס בין השאר להתחיל את תהליך הרגיעה, כפי שגורמים אגב, בחמאס אומרים לנו. אגב, זה עדיין במזוודות? זה עדיין במזוודות. בשבוע שעבר גם דווח על מטוס שנסע לקטר וחזר באותו לילה, והביא אותו את המזומנים. חמאס בין השאר דורשת את הכסף הזה, כי זה יאפשר כרגע לשלם לאנשיה 60% ממשכורותיהם, במקום 40% כיום. צריך לומר שגורמים ברצועה אמרו לנו כבר ביומיים האחרונים שהם יורידו את רף הלהבות, מה שלא קורה אגב, לקראת כניסתו של עמדי. אבל צריך לומר מה מסמל את האירוע הזה, מה התופעה שמול עינינו. המערכת הקטרית הולכת ונהיית חזקה מאוד בתוך רצועת עזה. העיתון אל שרקל אוסט מדווח שאלוף פיקוד דרום, אלוף הרצי הלוי, עם בכירי מערכת הביטחון, ביקרו באחרונה בדוחה כדי לשאת ולתת עם החמאס, עם הקטרים, ולשמור את הרגיעה ברצועה. אז רגע, זה דיווח שאתה מביא לנו ממקורות חוץ, אבל אם אנחנו מתייחסים לזה כאמת, יש פה, קודם כל מבחינת ישראל, ממש מסע ומתן ישיר עם חמאס. במידה רבה מאוד, זה נכון. דבר שעד עכשיו ישראל התכחשה אליו ואמרה שאין מסע ומתן עם חמאס, אלא בדרכים עקיפות. והדבר השני, זה בעצם, יש לנו התנהלות מול חמאס בנפרד ומול הרשות הפלסטינית בנפרד. נכון, מדיניות הבידול בלשוננו, התקסים בלשונם שלהם, מה שמדיר שינה מעיניו של אבו מאזן שרואה מדינה שהולכת וקמה לו ברצועה, בניגוד לכוונתו ולרצונו. תת-אלוף במילואים הראל כנפו, אנחנו הרבה זמן עם הסיפור הזה של, של עזה, בעצם מאז ההתנתקות, המצב הזה ככה בסבבים אחרי סבבים, כל שר ביטחון שמגיע נהיה רמבו בהתחלה, אומר שאצלו זה לא יקרה, ובסופו של דבר מדיניות של צהל לא משתנה.
אכן, המדיניות משתנה בקוונטים מאוד מאוד, מאוד, מאוד קטנים. היא בעצם משתנה לפי מה שחמאס מחליטים כן לעשות לה. כן ולא. עובדתית, חמאס היום יורה הרבה פחות טילים, והבלונים, עם כל הרע שיש בתוך העניין, זה עסק הרבה הרבה יותר קטן, לא גובה מחיר בנפש בכלל, מטריד אותנו, אבל זה ברמה של מטריד, זה לא ברמה של פוגע בצורה משמעותית. עם זאת, זה כמובן פגיעה בריבונות של ישראל, ואנחנו צריכים למצוא מענה גם לדבר הזה. כן, וצריך לומר, זה לא רק בלונים, יש מדי פעם גם עירותים, ראינו בסדרות בשבת. אתה חושב שהגישה של צהל היום היא אכן מדויקת, שזה לפגוע בדרך כלל במתקנים, לעשות נזקים כלכליים בעיקר? אני חושב שבגדול צריך להבין את הרעיון שעומד מאחורי הטיפול בעניין הזה. קודם כל, הפיתוח הטכנולוגי מתקדם, אתמול התבשרנו על יותר מ-30 עירותים של הבלונים האלה, וזה הולך להיפרס בצורה כזאת או אחרת, לא יודע להגיד לך זמנים כמובן, אבל בכל הרצועה, כלומר, יימצא פתרון טכנולוגי לבעיה, אבל זה לא יוריד את הבעיה מראש. אגב, אין פתרון טכנולוגי שסוחב להם בחזרה את הבלונים לעזה? אני לא. שיפנו אליי, אני טובה בדברים כאלה. לא מכיר כזה, אבל העניין הוא לא זה, כי הם ימצאו את הדבר הבא שבאמצעותו הם יעשו את אותה משוואה, כלומר, דברים מאוד מאוד מינורים שמציקים לנו, אבל לא נותנים לנו את הסיבה להיכנס לסבב רציני, או למבצע, או למה ש... הם צריכים להישאר בתודעה, בתור כלב שנובח, אבל בינתיים מבלי לעורר את זעמנו יותר מדי. בדיוק. אז איך אנחנו גורמים להם להפסיק לנבוח? עכשיו הדבר השני זה כמובן המחיר שהם צריכים לשלם על כל דבר כזה שהם מוצאים, צריך להיות מחיר שעולה על מה שהם מקבלים בתמורה. דיבר פה ברוך ידידי על 40 מיליון דולר. הוא ידיד אגב של כולם. כן. ברוך ידיד, כן. המחיר שהם צריכים לשלם, הוא צריך להיות הרבה יותר גבוה ממה שהם יקבלו מהקטרים, ואז הם יחשבו 10 פעמים לפני שהם עושים את הדבר הזה. כלומר, לצורך העניין, אם השגריר הקטרי מגיע מחר עם מזוודות של 40 מיליון דולר, אנחנו אמורים לפגוע בהם במה ש... בהרבה יותר מזה. יותר מהרבה... זה כמעט בלתי אפשרי, לא? זה אפשרי, וצהל גם עושה את זה סך הכל. המשוואה שאומרים זה כואב בכיס, כואב במחקר ופיתוח שלהם, וכואב בזמן, כי כל דבר שאת פוגעת לו שדורש פיתוח ולוקח להם 2-3 לפתח את זה מחדש, הזמן הוא שווה הרבה מאוד, הרבה מאוד כסף, וצהל עושה את זה. את שואלת אותי האם צריך לדייק את זה יותר? בוודאי שצריך לדייק את זה יותר. למה אסור להגיע? לדעתי, אסור להגיע למבצע רחב וכיף על הדבר הזה, אסור להגיע למצב בטח ובטח לא כיבוש הרצועה, כי כיבוש הרצועה הוא לרעתנו, הוא לא לטובתנו. במובנים של מדינה פלסטינית, במובנים של חיבורים אסטרטגיים הרבה יותר משמעותיים, זה לרעתנו. כן, למרות שיהיו מי שיגידו שבסופו של דבר, לטווח הארוך, עד שאנחנו לא נהיה בריבונות מלאה, לא נצליח לשלוט שם, אבל זה לדיון אחר, יותר ארוך ומעמיק. ברוך, אני מבינה שדיברת עם איש חמאס בעזה, אולי נשמע את הדברים? נכון, על רקע הידיעות ששם החמאס שינתה את רשימת הדרישות הבלתי אפשרית שהגישה למצרים, אומר לנו איש חמאס לא ולא, בואו נאזין. انا لا اعتقد يعني انه مطالب حماس كما تقول حتى الانتقال لحماس اوكي اوكي אז هو אומר למעשה לא צמצמנו את רשימת הדרישות שלנו דייג ב 20 מייל מעברים פתוחים פרויקטים של תשתית פרויקטים של בנייה כל אלו חמאס עדיין עומדת על הדבר, כלומר, הכסף הקטרי לא יספיק הפעם. צריך לומר שהדרישות האלה של חמאס, אם הן היו באות בלי טרור, אני חושבת שמדינת ישראל הייתה מסכימה להם לדוג, לפתח ולהעביר. רק העניין הוא שהם לא מוכנים לזנוח את דרך הטרור. פרט שולי. 2005, לפני שצהל יצא מרצועת עזה, לרשות הפלסטינית היו תוכניות להפוך את רצועת עזה לסינגפור, זו התוצאה 15 שנה בלבד לאחר מכן, כך שבין מציאות לבין דמיון, המרחק הוא ענק. טוב, במילה על הקורונה שמתפשטת שם. אתמול במחנה הפליטים אל מורזי, מתגלה משפחה, 4 נפשות, משפחת אבו נדה, כולם נושאי קורונה, מה שמכניס את החמאס ללחץ, הרי זו פעם ראשונה שנדבקים אנשים שלא בתוך מרכזי הסגר, לא כאלה שבאו מחול. 19,000 שוטרים של החמאס אוכפים כרגע עוצר ל-48 שעות.
היום אומר אחד מבחירי הג'יהאד האסלאמי, מה שאמר יחיא סינואר בגל הראשון, אם ישראל לא תאפשר לנו לנשום, אנחנו לא נאפשר את הנשימה גם בשטחי ישראל. חמאס נמצאת כרגע במרוץ נגד הזמן כדי לעצור את הנגיף בטרם יתפשט, היכולות שלה הן לא רבות. ואכן אנחנו רואים שחמאס מרגיעה את הציבור בשעות האחרונות, לאמור, יש די תרופות, יש די מזון, וכמובן יש קריאה לקהילה הבינלאומית להסיר את המצור מעל עזה. ברוך ידיד, תודה רבה. תודה רבה גם לך, תת-אלוף במילואים הראל כנפו. תודה רבה. אנחנו עכשיו ממשיכים לענייני הקורונה כאן בארץ. המל"ל המליץ שלפני ספטמבר מספר הנדבקים היומי לא יעלה על 400, אבל אתמול הגענו לכמעט 2,000. יש גם C במספר החולים הקשים, 424 חולים. משרד הבריאות מדווח על 58,000 איש שנמצאים כעת בבידוד. ורוני גמזו אומר שאם לא ייתנו לו סמכויות, הוא לא יוכל להמשיך ולהיות הפרויקטור של הקורונה. בוא נשמע. מה שאנחנו רואים בצורה מאוד מאוד ברורה ומאוד מדהיגה, זה החברה הערבית. ואנחנו רואים שזה ממש חוצה וחוצה בצורה נרחבת. אף על פי שהתופעה הזאת קורית, ואף על פי שאני אמרתי את מה שאמרתי לפני 10 ימים, עדיין מתרחשות בחברה הערבית חתונות, מסיבות, זה באמת, באמת אסון. זה גידול שמביא אותנו לכמות של מעל 500 חולים חדשים כל יום. המורכבות הנוספת היא תחלואה בחברה החרדית, שלאחר תקופה של רגיעה, נראיתי עלייה בימים האחרונים. הדבר הזה מדהיג, תזכרו, באלף אלול נכנסו ללימודים. לגבי הנסיעות, לחגוג את החג הקדוש באומן. האם זה הגיוני? האם זה סביר? 80 טיסות להוציא מפה? אז בהחלט דעתי הדחרצת היא לא. עכשיו נאמר שלום למיטל יסעור, כתבת הבריאות של ישראל היום. ערב טוב. מיטל איתנו? כן, אנחנו שומעים אותך אך בקושי, ננסה. רוני גמזו אומר שאין לו מספיק סמכויות. מה בעצם הוא מבקש שלא ניתן לו? אנחנו רואים הנושא של אומן, שבמה לכל רוני גמזו, הוא לא, אנחנו מתקשים לשמוע אותך מיטל, אנחנו ננסה לחדש את הקשר איתך שוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות, מיד חוזרים. ביום שלישי הקרוב, הרגע שלא חיכו ההורים, שנת הלימודים נפתחת, אבל זה בצל הקורונה עם הרבה מאוד הוראות מכבידות, ואולי תחושה שלא הכל מסודר לקראת פתיחת שנת הלימודים. איתנו צופית גולן, סגנית יושבת ראש הנהגת ההורים הארצית, שלום. שלום רב. את באה אלינו מפגישה עם שר החינוך, כשמה רציתם בעצם לומר לו? אנחנו רצינו קודם כל לדבר איתו על שכבות ה' ו'. זה בעינינו עקב אכילס, הבור הכי גדול של המתווה הזה. יש בו הרבה באגים, אנחנו יודעים שהשר עובד, המשרד עובד, אנשים מאוד טובים עובדים על הכל, אבל ה' ו'. השורה התחתונה היא שכיתות א' וב' ילמדו כרגיל, ג' ד' עוד ימצאו להם פתרונות, אבל ה' ו' שזה אלה ילדים צעירים שאי אפשר להשאיר בבית, כמו ילדים בתיכון לצורך העניין. כן. אין להם פתרון. מה כרגע הפתרון שמציע משרד החינוך? משרד החינוך מציע להם 9 שעות בשבוע במינימום, כשאחד מהימים הוא יום שישי, שכולנו יודעים שהוא חצי יום, ועוד יום במהלך השבוע, ואם בית הספר יצליח, ואם הרשות היא מספיק חזקה, אז ייתנו להם עוד יומיים. בסופו של דבר, אנחנו מדברים על ילדים בני 10 ו-11, שישבו 4 ימים בשבוע לבד בבית. עכשיו, זה לא מרץ, שמדובר על חודש, חודשיים, אנחנו מדברים על שנה. השר מדגיש את זה בכל מפגש. מדובר על שנה שלמה שהילדים האלה, הילדים שלנו, יושבים בבית עם הסכנות ברשת, עם הסכנות ברחוב, עם אתגרי הטיק טוק. אנחנו יודעים שבחודשי הקיץ השיעמום הוא אבי אבות כל חטא. וזה מה שהולך לקרות נכון, פה. נכון, עכשיו ההורים גם יכולים לגייס את עצמם לתקופה מסוימת. אנחנו בעצם ממרץ בחופש אחד גדול שלא הסתיים עד עכשיו.
נכון. ואי אפשר להמשיך ולעבוד. את לא בעצם חוזרת לשגרה בספטמבר. אני אמורה ללכת לעבוד. בעלי אמור ללכת לעבוד. כל ההורים אמורים ללכת לעבוד, אבל איך אנחנו יכולים ללכת לעבוד ולהשאיר ילדים כל כך צעירים, לבד בבית, כשעוד המשרד אומר לנו, לא שימו אותם ליד המחשבים. מי ישמור עליהם? מי יגן עליהם? מי יוודא שהם יעזבו את הפורטנייט והטיק טוק ויכנסו לזום? מי יטפל אם יש בעיה? מי ייתן להם מענה חברתי? את הרגשת שחושבים שם מחוץ לקופסה, שיש מחשבה אולי לפתוח מתנסים, ללמד בחוץ, יכולים להיות כל כך הרבה פתרונות, יש להשתמש בבנות שירות לאומי או במורות חיילות כדי לעשות קפסולות קטנות יותר. אז השר עקרונית הנחה לפתוח כל מקום אפשרי, אבל פה שוב, רשויות חזקות שיש להם כסף, שיכולות לממן שמירה, שיש להם מספיק מבנה ציבור, יכולות לממן מבנה ציבור, באמת יעשו את זה. ורשויות שאין להם, הילדים יישארו מאחור, וזה אסון חברתי. זה אולי לא כמו הקורונה שנראית המחלה עכשיו, אבל זה מחלה שאנחנו נשלם עליה עוד הרבה מאוד שנים. זה ילדים צעירים. עכשיו את מדברת על ה'-ו', צריך גם לומר, גם תלמידי כיתות ז' וח' ואפילו תלמידי תיכון, צריכים שיהיו איתם בקשר שהוא לא עבד דווקא דרך המחשב וצריכים השגחה. מה התשובות שניתנו לכם? הם צריכים מבוגר, הם צריכים מישהו שיראה אותם. מעבר לזה שאני גם חשוב שנציין, לא לכולם יש מחשבים. נכון. רק ל-15% ממשקי הבית יש מספיק מחשבים כמספר הילדים. כן. כל השאר ההורים יצטרכו לרכוש, שזה גם לא כזה פשוט לרובנו, ולדאוג לסביבות עבודה. אין להם פתרון. החטיבות מקבלים 10 שעות בשבוע, והתיכונים הגדילו לעשות, נותנים להם 12 שעות. וככה הם אמורים לגשת לבגרות. אנחנו כבר עכשיו רואים נשירה. תלמידים חזקים שיכלו לגשת לחמש יחידות, מתמטיקה, פיזיקה, כימיה, מבטרים. צריך להגיד שדווקא הנושא, בעיניי לפחות, נושא הבגרויות, פתאום יגלו שאפשר ללמוד את זה מאוד מאוד מהר, ולא צריך 4 שנים כדי להתכונן דווקא לבגרויות. אולי זה דבר טוב שיצא מזה. יכולת לצאת המון טוב. אבל הסיפור הוא בעצם הקשר האישי עם התלמידים, והיכולת של ההורים להתפנות בחזרה, לעבוד אחרי החופש הגדול. ואני שומעת ממך שבעצם אין מספיק פתרונות. אין מספיק. למרות שהיה הרבה מאוד זמן כדי להתכונן, זה לא משהו שהופתענו כמו במרץ. אני גם לא אומרת שהמשרד לא הכין, הוא ניסה, אבל לזהות בזום מצוקות של ילדים, אני לא יודעת מי מכם התנסה בזום, אבל זה מין משבצת מאוד מאוד קטנה, לזהות ילד שם במצוקה, זה על גבול הבלתי אפשרי. כן, צריך לומר, יש אחריות הורית כמובן. חייבת. וההורים הביאו ילדים כדי להשגיח נכון. עליהם, וגם אם צריך לעשות מאמצים בתוך הפרנסה, אבל יש גם אחריות של הממשלה, ומהבחינה הזאת נדמה לי שאם רוצים להחזיר את בתי הספר ורוצים לעשות את זה, אז צריך לעשות את זה באופן כזה שכל התלמידים יוכלו לקחת חלק בפעילות. שוויוני, בצורה שוויונית, שכל הילדים יהיה להם גישה שווה לחינוך, לא לייצר פה הפרטה של מערכת החינוך, חינוך לעשירים בלבד. אם יש לי כסף, הילד שלי יקבל אקסטרה שיעורים, יהיה לו מחשב. כרגע זה המצב. עכשיו, בוודאי שצריך להחזיר את המשק, בוודאי שאנחנו לא מתנערים לרגע מהאחריות שלנו כהורים. לא מתנערים, הבאנו את הילדים וזה תפקידנו, אבל אנחנו גם אמורים לפרנס אותם. אנחנו אמורים ללכת בשקט למקום העבודה שלנו, ואנחנו לא יכולים לבצע את זה כרגע. לא כשאנחנו יודעים מה יש, לא כשכל המחקרים מראים, והנתונים של המשרדים מראים, שהסכנות ברשת והאלימות המינית והאלימות ברשת, היא הכי גדולה בין גילאי 10 ל-15. וואו, אלה הנתונים. זה הנתונים שיש רק מעכשיו, ממאי ויוני. אנחנו יודעים שאנחנו שמים את הילדים האלה בסכנה. אני אישית לא יכולה ללכת לעבודה בשקט ככה. לא יכולה. כן. וכמוני רבים. כן. עכשיו יש דבר נוסף, גם כאשר ההורה נשאר בבית, הוא צריך תמיכה. כלומר, הוא לא באמת יכול לעבוד מהבית. הוא צריך לתמוך בתלמידים, בילדים בדיוק. שלו, לעבור מחדר לחדר או כולם בסלון עם הזום זום זום הזה. וזה שגם לא מתאים לכולם, חייבים לשים את זה גם פה על השולחן. יש לנו ילדים, גם ילדים משולבים, גם ילדים של קשב וריכוז. הזום הזה לא בהכרח מתאים לכולם. הוא לא כל ילד מסוגל ללמוד ככה. עוד לא פתרנו בכלל את ילד הילדים המשולבים. יש אישור, הסייעות יגיעו לבתים, אבל רק אם מבוגר נמצא שם. יציאו מוקדים בית ספרים, בתי הספר לא ערוכים לזה. טוב, יש עוד הרבה עבודה, לגמרי. וזמן קצר מאוד. מאוד מאוד. צופית גולן, סגנית יושבת ראש הנהגת ההורים הארצית, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. עכשיו אנחנו לעניינים הכלכליים, פרשננו לענייני כלכלה, ארז צדוק, שלום. ערב טוב. אז המשמעות עכשיו של דחיית התקציב ב-120 ימים, מה המשמעות הכלכלית? דיברנו על המשמעות הפוליטית, מה המשמעות הכלכלית? כן. בעצם המשמעות הכלכלית היא שהליכוד קיבל את מה שהוא רצה, תקציב
חד שנתי, ממשיכים בעצם את התקציב עד 23 לדצמבר, כאשר שר האוצר מקבל עוד 11 מיליארד שקלים במשך התקופה הזאת, ארבעת החודשים האלה, לעשות איתם מה שהוא רוצה כמעט. זה הלך כנראה לתקציב הביטחון חלק, לתקציב החינוך, וכמו שראינו גם התוכנית הכלכלית החדשה של שר האוצר וראש הממשלה שהכריזו עליה היום, כנראה שזה חלק מאותם 11 מיליארד שקלים, ממשיכים לתקציב כמו שהוא עם התוספת הזאת. עד 23 בדצמבר יצטרכו לעשות תקציב חד שנתי לשנה הבאה. כן, השאלה היא איך משרדי הממשלה לדעתך יתפקדו עכשיו בחודשים האלה, כשהרבה מאוד תוכניות נעצרו, גם עמותות של המגזר השלישי שנתמכו בכספים ממשלתיים נתקלים בקשיים מאוד כן. מאוד גדולים. תראה, הם המשיכו להיות מתוקצבים. שוב, מבחינת המשרדים התקציב ממשיך כמו שהוא היה עד עכשיו, במצב של בעצם אין תקציב, הולכים על התקציב של שנה שעברה. יש פה עוד 11 מיליארד שקלים, אם שר האוצר ייתן אותם לתוכניות נזקקות כאלה, אז הם ילכו לשם. בנוסף לזה צריך להגיד שכבר אישרו כל מיני קופסאות של תקציב, כל מיני תקציבים מחוץ לתקציב הרגיל, בדרך כלל זה היה לקורונה. כל עוד אלה תקציבים ששייכים לקורונה, הכל בסדר. במידה וירצו לאשר תקציבים שלא משויכים ישירות לקורונה, היועץ המשפטי לממשלה עשוי להגיד להם שהוא לא מאשר את זה, כי זה לא במסגרת התקציב, כל עוד זה לא יכלול באותם 11 מיליארד שקלים תוספת שמשרד האוצר יכול לחלק אותם בעצם די איך שהוא רוצה. כן, בוא נדבר על המענקים שמתכוונים לתת למשלמי מס הכנסה שלילי. כן, מקבלי מס הכנסה שלילי זה בעצם אנשים בני 23 ומעלה עם ילדים, או בני 55 בלי ילדים, כלומר בלי ילדים עד גיל 18, שיש להם הכנסה נמוכה. הם זכאים היום למס הכנסה שלילי, שזה בעצם מענק עידוד עבודה. בגלל ההכנסה הנמוכה הם מקבלים עוד מענק כדי שיהיה להם משתלם, כאילו לצאת לעבוד. האנשים האלה יקבלו מענק נוסף בתוכנית החדשה שראש הממשלה ושר האוצר מכריזים עליה היום. צריך להגיד שזה מענק חשוב, טוב, זה מענק לאנשים שמשתכרים שכר מאוד נמוך, הם צריכים אותו, הם כנראה הוציאו אותו על הצריכה, זה צעד בהחלט חיובי. צריך להגיד גם שרבים מהאנשים שזכאים למס הכנסה שלילי לא מקבלים אותו, כי זה לא בא אוטומטי במשכורת, צריכים לגשת למס הכנסה, לתת את מספר תעודת זהות ולקבל את המענק. רבים לא מודעים לזה בכלל. אם הם יקבלו עכשיו את המענק המיוחד, יכול להיות שהם ילכו גם ויבקשו את המענק הרגיל שלהם ויקבלו אותו. זה חשוב לאנשים האלה, צעד בהחלט מעניין. חשוב ומעניין. רק שוב, שירות לציבור, איך הם בודקים, ארז? מה זה? איך צריכים הם בודקים? לשלוח למס הכנסה מספר... אוקיי. כן, צריכים לשלוח למס הכנסה מספר תעודת זהות. מס הכנסה עושה את כל החישובים האחרים. המענק הזה הוא מסובך, הוא מורכב, הוא תלוי ברמות של הכנסה, ילדים וכאלה, וגילאים גם. שולחים את תעודת הזהות למס הכנסה, מס הכנסה מחשב, מעביר את זה לחשבון של, של האזרח. ארז צדוק, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. ערב טוב. ועכשיו נאמר שלום ליאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. ערב טוב, אנחנו רואים כל הזמן עלייה במספרי הנדבקים בקורונה, ביממה האחרונה 9 נפטרים מצד אחד, ומצד שני שוב רואים כל הזמן בקשות לפתיחה של המשק. איך אתה רואה עכשיו את הנדנדה הזאת? אני חושב שהגענו למצב של אין ברירה, אנחנו מתמודדים כבר היום, נכון לאתמול, 1,888 חולי קורונה חדשים, ונדמה שגם הלילה אנחנו בחצות נתבשר על עוד 2,000 חולים חדשים. בחודש האחרון 12 בני אדם נפטרו מקורונה. את יכולה אולי להסביר אחד, שניים שנפטרים והיו חולים ממילא למות, כמו שניסו אולי לקבל, ולומר שממילא
היו נפטרים, 12 נפטרים ביום, עלייה מאוד גדולה גם בתחלואה הקשה, גם בתחלואה הרגילה, אנחנו לא מצליחים להשטיח את העקומה בשום אופן, ובאמת שגם אני ברמה אישית, כמי שעוקב אחרי הנתונים כבר יותר מחצי שנה, לא מצליח להבין איך בתקופה כזאת ובזמן כזה, כאשר הפתרון היחיד שאפשר זה הפתרון שהכי סנוי עלינו אולי, סגר, כי אין דרך אחרת להשטיח את אותה עקומה, אנחנו בוחרים לבוא ולהקל יותר ויותר בראשון לספטמבר, כזכור, אולמות האירועים נפתחים, התרבות נפתחת, לא ברור איך יש קורלציה בין ההצהרות והאיומים של שרי הממשלה ושל פרופסור רוני גמזו, פרויקטור הקורונה, כל הזמן מאיימים כמו זאב, זאב, נגביל, בסופו של דבר משחררים, אבל התוצאה היא מה שמעניינת, והתוצאה מראה שמדינת ישראל נמצאת במדינות הגרועות ביותר, מבחינת התחלואה, מבחינת ההתמודדות שלנו עם המחלה הזאת. כן, וגם אנחנו לא מצליחים להדביק את קצב הבדיקות. אני מבינה שיש בצריפין מתחם שיכול להביא להרבה מאוד בדיקות ביום, אבל לא מתופעל. אני חושב שזה לא הפתרון היחיד. כבר הגענו אתמול יותר מ-30,000 בדיקות. הבעיה היא בקרב אלו שלא מוכנים להיבדק. הבעיה בקרב הפריסה אולי הלא נכונה של הבדיקות, כי אם יש כל כך הרבה תחלואה, היום שהיא מאומתת בישראל, רק שווים בנפשך כמה תחלואה לא זוהתה עדיין בישראל. כן, בהחלט. ביותר גבוהות. יש, אני נזמה לי שדוחרת דיבר פרופסור רוני גמזו לפני חודש וקצת על אותו חוזה שהוא ביקש לכרות בינינו לבין הציבור. היום הוא היה נשמע מאוד מאוד לא אופטימי בלשון המעטה, מאוד מאוד כועס, אפילו כתב המינוי עד היום, הוא לא קיבל לתפקיד שלו, סמכויות מוגדרות הוא לא קיבל. הוא מנסה לתפוס מהכל, הוא נלחם כל היום בפוליטיקאים שמנסים להצר את צעדיו ומתקשים מאוד לקבל החלטות, ופשוט אנחנו נזמה שאנחנו נמצאים באיזשהו מבוי, אף אחד לא רוצה לסגר, כולם מאיימים על סגר, אבל בינתיים מתעלמים ממה שקורה מהנתונים ומהחיים עצמם. כן. החיים עצמם, מדינת ישראל עמוק עמוק מתרסקת לעבר הקורונה הזאת. בהחלט מטריד. יאיר, תודה רבה שהיית איתנו. ועכשיו לידיעה הבאה, חבר הכנסת, סגן השר במשרד ראש הממשלה פטין מולה מהליכוד, קיבל צו מאסר מבית הדין הבינלאומי בהאג, על אלביטון רוזן, נתיים הפרטים. כן, אז באמת סגן השר במשרד ראש הממשלה, פטין מולה מהליכוד, מקבל אתמול מבית הדין בהאג למעשה הודעה שאומרת לו, אתה כרגע מבוקש למעצר, מעצר בינלאומי, אם הוא יצא מהמדינה הוא יעצר מיד, עקב פשעי מלחמה, לפי איך שהם מגדירים את הדבר הזה. בעבר פטין מולה היה סגן אלוף בצבא הגנה לישראל, בן לעדה הדרוזי, השתתף לא מעט בפעילות מבצעית, גם בארץ ומחוצה לה. יתרה מכך, מדובר בנכה צה"ל שגם נפצע במהלך שירותו. הוא מקבל ופונה בחשבון הפייסבוק שלו ואומר, אף אחד מחבריי לסיעה לא קיבל זה. אנחנו יודעים שיריב לוין כן קיבל, ובואו ננסה אולי לשמוע ממנו כן, את הדברים. כן, חבר הכנסת סגן השר פטין מולה איתנו? איתכם על הקו, כן. שלום, איך קיבלת את זה? פשוט נחת בתיבת הדואר שלך? ערב טוב לך ולכל הצופים. אתמול, אתמול בדואר בכנסת קיבלתי את המכתב מבית הדין הבינלאומי לחקירות פשעי מלחמה בהאג. ומה היה כתוב שם? במכתב הציין שם פרטי, פרטים אישיים שלי, כמו תאריך לידה, מקום לידה, שירותי בצה"ל, בדרגת סגן אלוף במילואים. המכתב הכריז עליי כי פושעי המלחמה, ויש לעצור אותי. כן, תגיד, למה לדעתך זכית בכבוד המפוקפק הזה? למה דווקא אתה? משמעות הדבר היא ברגע שיבקר במדינות החברות בבית הדין, אני עשוי לעצר בידי השלטונות ולהיות מוצר לבית הדין בהאג. אבל אני שואלת אם אתה חושב שזה בגלל שירותך הצבאי, האם זה בגלל שאתה סגן שר, האם יש אחרים בליכוד שקיבלו מכתבים כאלה? אני יודע שחברי אחד מיושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יריב לוין, קיבל אותו מכתב, ואני לא מופתע. אני מניח שקיבלו אותו מכתב גם בעבר חברי כנסת לשעבר ציפי לבני ועוד קצינים בכירים וטובים בעבר ובהווה יקבלו. זה מטריד אותך? שהם מנסים להטריד אותי, אני לא מוטרד משום דבר, אני תושב מדינת ישראל, אני חי במדינה ריבונית חוקית שכל הפעולות שלה נועדו להגן על מדינה ועל העם שלה. לא שמעתי שחאפד אסד וארדואן קיבלו או בשאר אסד, חומונאי,
אחד כזה שצריך לקבל מכתב, אני לא צריך לקבל מכתב כזה. אני שירתי מדינת ישראל בכבוד, בגאווה, עשיתי צבא, אני עדיין עושה מילואים, ואני גאה במעשיי. אני לא עשיתי שום פשע, לא עשיתי שום דבר שפגע באזרח בעולם כולו. כן, אני גם מניחה שאתה לא צפוי לטוס בקרוב בגלל הקורונה, אז יש לך זמן עוד למדינת ישראל לפעול בעניין. אני גאה בזה שאני ישראלי, דרוזי, שירתי מדינת ישראל, שירתי בצבא להגן ישראל, הילדים שלי, האחים שלי, המשפחה שלי, בני העדה שלי נאמנים וימשיכו להיות נאמנים. יש לי נכדים שגרים בקיבוץ, לומדים עברית בחברה יהודית. אני גאה במה שאני עושה. כן. אבל שום דבר בעולם לא יעצור אותנו, לא יעצור את האג'נדה שלנו, לא יעצור את המדיניות שלנו. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית שמסביב לנו יש מדינות שיש בה אנשים שפשעו בעמם, פצחו את בני עמם. אנחנו מהגנים, אנחנו נתכוון לממשלת ישראל, כן. שעומד בראשה ראש הממשלה ושר הביטחון וכוחות הביטחון, מהגנים על כל אזרחי מדינת ישראל מהאויב שמסביב לנו, ואנחנו לא נתקוף להם. בהחלט. חבר הכנסת סגן השר פטין מולה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך ולילה טוב. ועכשיו לביקור מיוחד במי ששומרים על הביטחון שלנו דווקא מהים, קובי פינקלר, כתבנו לעיני צבא עם הפרטים. שעת ערב ומבסיס חליה באשדוד יוצא עוד סיור של פלגת 916. הפעם מדובר בסיור ייחודי שהוא למעשה חלק מתרגיל של חדירת צוללים לחופי ישראל, הצלת פצועים בלב ים ושיתוף פעולה ייחודי עם משטרת ישראל. הפלגה מורכבת מדבורות ושלדגים, צרעות בעברית פשוטה, סוגים שונים של כלי שיט. סגן אלוף רק שטיגמן, מפקד הפלגה שחראי למעשה על כל הקו שבין בסיס אשדוד עד גבול מצרים, מסביר בהתאם לתנאי הקורונה מרחוק. אנחנו בונים את כל התמונה הימית. עיקר תשומת הלב היא מאשקלון ועד מצרים, כשאנחנו למעשה הכוחות היחידים שנשארו בשטח בציר פילדלפי. בשבוע שעבר תרגלו כאן תרגיל רחב היקף, כדי להכין את הלוחמים ואת מפקדם לזמן אמת. במילה אחרת, מלחמה. השטח מתוח. הלוחמים מתרגלים תרגיל איום על מימי, כשברקע נמצא האיום התת-מימי, לכן הם עורכים תרגילים משולבים. על הספינה עצמה ממוקם גם צוות רפואי למתן מענה רפואי מהיר. התרחיש שלהם הוא פיגוע משולב ולכך נערכים. כל אימון קרוי כאן על שם לוחם שנפל. ככה הם מעבירים את המורשת קדימה. והמורשת אכן מורגשת בכל פינה. כולם חדורי מטרה ומבינים היטב שהם מגינים על עם ישראל. ועכשיו הצצה למי שמאפשרים לנו לישון בשקט בלילה, לוחמי כיפת ברזל. לפני זמן קצר שוחחתי עם רב סרן רונן, מפקד סוללה בכיפת ברזל. שלום רונן. שלום שרה. כמה זמן אתה בצהל? אני משרת כ-10 שנים בצהל. וכשאתה מסתכל על התקופה האחרונה, אתה מחשיב אותה תקופה חמה במיוחד, או שראית תקופות יותר קשות? תראי, בכיפת ברזל תמיד אנחנו חווים תקופות מאתגרות. ללא ספק שחווינו כבר תקופות אפילו הרבה יותר מאתגרות מהתקופה הנוכחית. ואנחנו יודעים להתמודד איתה בצורה מאוד טובה, עם יירוטים ועם סיכולים ממוקדים של פעולות האויב. כל זאת כדי לאפשר הגנה מיטבית על אזרחי המדינה. אבל כמה התקופה הזו של השבועיים האחרונים היא באמת חמה במיוחד? התקופה הזו חמה בהרבה מאוד היבטים, לאו דווקא בהקשרי שיגורי הירי הרקטי מהרצועה לעבר שטחי המדינה. היא תקופה בהיבטים שונים, לצורך העניין לדוגמה השריפות, אבל ללא ספק ידענו תקופות הרבה יותר מאתגרות. ומה בעצם דורש את הפעילות שלכם? איך נראה סדר היום של הסוללה? תראי, אנחנו בסוללה פועלים, קודם כל אנחנו תמיד מבצעים. זה משהו שהוא חשוב רגע לבוא ולהגיד. אנחנו פועלים באימונים אינטנסיביים, גם הלוחמים, גם הטכנאים, גם הארטים שלנו. ואנחנו מבצעים גם פעולות החזקה על המערכות שלנו. כל זאת כדי להיות תמיד דרוכים ומבצעים במקצועיות מאוד מאוד גבוהה של אנשינו, כדי בסוף לבצע את המשימה, שהיא יירוט המטרה והצלת חיי אדם. כן, אז עוד רגע לפני המטרה של מה שאתם עושים, עד כמה זה קשה לסנחרן? יש, כמו שאתה אומר, הרבה מאוד גורמים שצריכים לעבוד ביחד, מאוד מאוד קשה, 24/7, כדי שהסוללה כולה תצליח לתפקד. תראי, ללא ספק, הימים והלילות מתחברים יחד, בטח ברגעים אלו ובימים אלו.
אבל אנחנו יודעים בעקבות והאימונים, האינטנסיביים שאנחנו עושים, ואנחנו בעצם מתכוננים לרגעים הללו, ואנחנו יודעים לדעת ולהתעלות מעצמנו, ולהיות מקצוענים, ולהיות חדים, ולקבל החלטה מאוד מאוד מהירה של הצוותים היהודיים שלנו, כדי לסכל כל פעולה של האויב. תספר לי על אירוע שככה נחרט בך במיוחד. אירועים שחווינו הם אירועים, יש הרבה מאוד אירועים שאנחנו בעצם חווים, ביניהם שיגורים של רקטות שבעצם האויב מנסה לאתגר אותנו, אבל אנחנו תמיד צעד אחד לפניו, אנחנו תמיד יודעים ותמיד צופים, ואנחנו יודעים להתמודד מול האויב, ואנחנו לא חוששים, אנחנו עומדים איתנים. כן. אבל ספר לי בכל זאת על אירוע אחד שככה הולך איתך. אני יכול לספר אירוע בשעה 2:30 בלילה, בין 5-6, שיגור רב של מספר רקטות לעבר אחד מהמרחבים שלנו, שבו אני פיקדתי על הצוות, ובעצם ידענו לבוא ולעמוד איתנים ולסכל את הפעולה בצורה מאוד מאוד טובה, גם של הצוות שנמצא איתי, שזה הלוחמים, הלוחמות והטכנאים שלנו. ובסוף בעצם אתם מצילי חיים ממש. תתאר את התחושה כשיש עירות מוצלח, כשאתה יודע שמנעת שיגור. חד משמעית, אני יכול לספר כמפקד על סוללה, שאנשיי יש להם תשוקה ויש להם ניצוץ בעיניים, שהם באמת מבינים את המשמעות שכל ירי רקטי הוא בעצם הצלת חיים, הצלת אזרחים. והחיילים גאים, ואני גאה, ואנחנו גאים במה שאנחנו עושים, ולא ספק, זו פעולה שהיא מאוד ייחודית. אני לא יודע כמה גופים בצהל עוסקים בסיכול ממוקד של ירי, שהוא מכוון להרוג, ואנחנו יודעים לבוא ולסכל ולירט, וזה חלק מהפעולות שאנחנו עושים, מתאמנים לכך, לומדים, משתפרים, תמיד אנחנו מתחקרים את עצמנו, כדי להיות הרבה יותר טובים, כדי לסכל כל פעולה שלהם. יש דברים שאתה לא יכול לספר בבית? יש הרבה מאוד דברים שאני לא יכול לספר בבית, מן הסתם, ואנחנו יודעים לשמור את זה קרוב ללב. כן, ויש ביקוש לשרת כלוחמים בכיפת ברזל? חד משמעית, אני יכול להגיד לך שיש ביקוש רב של הרבה מאוד צעירים, תרם הגיוס, להתגייס למערך, שהוא מערך לוחם, בטח גם לכיפת ברזל. אנשים רואים, שומעים, יודעים מה כיפת ברזל עושה. אנשים מבינים שזה לא המערכת, אלא אנשים מאחורי המערכת, ומבינים שזה חלק מתהליך של הכשרה. האנשים שמגיעים אלינו הם בעצם עוברים הכשרה יהודית, כן. שמטרתם היא בסוף להיות מאוד מאוד חדים, מהירים בתגובה, אנשים עם חוסן מנטלי, עם אופי מאוד מיוחד, שבסוף עם הצלה ותשוקה מלאה, ולא ספק אני גאה באנשים שלי, ואני יודע שכל מי שמתגייס למערך הוא אחד שיש לו את כל ההיבטים הנ"ל שציינתי. כן, מה החלום שלך, לאיפה אתה רוצה להתקדם? אני, החלום שלי זה להתקדם במערך הגנה אווירית, ולהיות מפקד בכיר במערך. לאחריו, לאחר השחרור, אולי להיות מנהל בית ספר לחיילים עם מוגבלויות. זה בגדול הכיוון שלי, אבל ללא ספק להמשיך ולהתקדם. ההובלה ולדאוג לאנשים, ובטח לשמור על ביטחון המדינה, זה חלק בלתי נפרד ממני. ומהרגע שהתגייסתי, ידעתי שלשם אני הולך. מקסים. רמטכ"ל, זה גם בחלומות שלך? רמטכ"ל גם, יהיה מאוד קשה להגיע. אני שואף תמיד להגיע גבוה. כן. אז בשם הצופים וגם בשמי אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שאתם שומרים עלינו ועושים לילות כימים עבורנו. משהו שאתה רוצה להגיד לה... כמובן, אני רוצה להגיד שני מסרים. מסר ראשון זה תודה רבה לאנשי הגדוד, לאנשי המערך, על חדות, על גמישות בהפעלה ועל הצלחות מרשימות. ולאזרחים אני יכול להגיד, תמשיכו להישמע להוראות של פיקוד העורף ולהיכנס למרחבים מוגנים. אנחנו פה בשבילכם ונעשה הכל כדי להגן עליכם, כדי שתמשיכו להמשיך את השגרת חיי היום יום שלכם. תודה רבה. תודה רבה רונן, בהצלחה. תודה. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה בדובאי עם החזן של בית הכנסת שם, כבר חוזרים. תודה ששבתם. סיפור על בית קברות יהודי שמחולל פעם אחר פעם, ניפוץ מצבות, הפיכת בית העלמין למזבלה ולמאורת סמים, כל זה לא קורה בידי אנטישמים באירופה, אלא כאן בארץ, בבית הקברות של המושב ירחיב. שלום לך, יושב ראש ועד אגודת מושב ירחיב, יורם גולי, שלום. שלום לך. אז בית הקברות שלכם בעצם מוקף? מובלעת בתוך ג'לג'וליה. מובלעת בתוך ג'לג'וליה, כבר הרבה זמן שג'לג'וליה התעבטה סביב בית הקברות. תתאר לי מה קורה שם עכשיו.
עכשיו יש שם לכלוך בעל המצבות, יש שם גנבות כל הנחושת, שאיפה שמדליקים נרות, זורקים אשפה לשם, חתולים מתים, אי אפשר להיכנס לשם, רק דרך ג'לג'וליה בכביש הראשי, אי אפשר לקבור שם. המנהל סגר לנו את ג'לג'וליה, לקח את זה והעביר בטאבה לג'לג'וליה. כלומר, עכשיו בית הקברות נמצא בטאבה של ג'לג'וליה? לג'לג'וליה, כן. ואנחנו ביקשנו לעשות בית עלמין חדש בתוך המושב, המנהל מתנגד, ואין לו פתרון. אין לו פתרון, נגיד, טוב, אני מתנגד, אבל תן לי פתרון. אז המדינה סגרה אותנו בכביש 6, תתן לנו פתרון בתוך המושב שלנו. צריך להגיד שבעצם כביש 6 פיצל ביניכם לבין בית הקברות. אתם נמצאים ממזרח לכביש 6, בית העלמין ממערב לכביש. קשה מאוד גם להגיע. ניסיתם למצוא פתרונות, לא? ניסינו, באם בחורשים לפני 10 שנים, קיבוץ חורשים מתנגד. ולא מצאו פתרון מאז, ניסינו עם ראשי המערכות. אבל הגשתם למשל, עוד קודם, לפני החיפוש לבית עלמין אחר, הגשתם תלונות במשטרה, ניסיתם להתקין שם מצלמות? אי אפשר, הבאנו חשמל לשם, ואחרי יומיים גנבו את הפנסים ואת הכבל חשמל הראשי, אי אפשר, כשזה לא אצלך, אתה לא יכול לשמור. זה ממש, אפילו אם יהיה ונדליזם, אנחנו צריכים, ונראה במצלמה עוד שנגיע, הם יברחו. זה 3-4 קילומטר עד שתגיע לשם. אז תתאר לי מה קורה. אתה מגיע, אתה יש, נגיד, יום פטירה של בן משפחה. אנחנו כבר לא קוברים שם. לא, אבל יש לך, יש הרי אנשים שקבורים. אבא שלי זכרון ברכה קבור שם, ועוד מעט מתקרב יום כיפור, ואני לא יכול להדליק לו נר שם, כי אי אפשר להיכנס לשם. אי אפשר, גם אין לו את ה... שמתי 4 פעמים את הנחושת של הנערות, גנבו, את שחותי קבורה שם, כל המשפחה, הסבא שלי, סבתא שלי, אי אפשר לקבור שם, אי אפשר להיכנס לשם. תתאר לי פעם אחת שהגעת ופשוט חשכו עיניך. באתי והיה לכלוך, אז ביקשנו מהחבר'ה של המושב, המנקים של המושב, שיבואו ינקו את הבית עלמין, ניקו אותו, אז באותו יום אנחנו באים, מדליקים נערות ו... כל מה צריך, ועד שאנחנו באים עוד פעם, הכל עוד פעם מלוכלך, והכל עוד פעם מתונה ואי אפשר. בפעם האחרונה צילמתי שם חתול על בבת הספדים. חתול מת, פשוט זרקו שם, אז אנחנו ניקנו את זה. וזהו, יש לי גם תמונה של זה בפלאפון. כן. הגשתי את זה לאקו, המנהל אמר שימצא לנו פתרון, וזה לוקח שנים. בינתיים... אני מבינה שהמצב עד כדי כך חמור, שיש כאלה שהוציאו, את מי שקבור שם, את יקיריהם, והעבירו אותם לבית קברות אחר. זה כבר סבא, לפתח תקווה, אלה שיש להם כסף. עולה להוציא דבר כזה, קרוב ב-30,000-40,000. זה לקנות את הקבר ולהוציא ולשלם את ה... בעוד יום אבל הוציאים באותו יום, הוציאו 3-4 אנשים שם. אנחנו מעוניינים שהמנהל ייקח את זה בחזרה, את ג'לג'וליה, הוא כבר העביר להם, שייתן לנו במושב אצלנו, יש לנו בית עלמין מוכן, כבר קבור שם בן אדם אחד, הוצאנו תוכניות על זה, גשנו הכל למנהל, הם מתנגדים. הם לא יודעים גם למה, הם מתנגדים. לא יהיה בית עלמין. צריך לומר שהקרקע שאתם מבקשים לייעד לבית עלמין היא קרקע שלכם, קרקע חקלאית, שלא משתמשים בה היום בחקלאות. לא השתמשו בה אף פעם. ואתם מבקשים להפוך את זה לבית עלמין, ויש התנגדים. הפכנו אותה לבית עלמין, רק מבקשים שהמנהל ייתן לנו אישור, שיעזור לנו. אנחנו לא יכולים לקבוע בג'לג'וליה, היה שם ונדליזם גדול, מעשנים שם, קופצים שם, מעל החומה, באמצע הלוויה. אי אפשר להיות שם. יכול להיות שם פעם אחת שמישהו יבוא וירסס את האנשים שבאים ללוויה. כי יש שם גם אנשים מהגדה שגרים בסחירויות שם. אתה לא יודע לאן זה התפתח. אנחנו יודעים שהכתובת על הקיר, אז הפסקנו ללכת שם. אנחנו מבקשים לקבור את היקירים שלנו במושב, אמא שלי שבדרך חיים ארוכים, היא אומרת לי, בשום אופן לא תקבור אותי ליד אבא שלך בג'לג'וליה. אתה לא יודע מה תעשה, אתה לא תקבור. ואתם מבקשים שיעתיקו את כל הקברים לשם. ברור, הם סגרו אותנו. אני רוצה לשאול אותך במשפט לסיום. מה אתה חושב על זה שבמדינת ישראל הריבונית, במרכז מדינת ישראל, ליד כביש 6, יש מקום שזה פשוט המערב הפרוע? נכון. זה אמרה ראש המועצה שלנו, המדינה לקחה, המדינה תחזיר. המדינה חייבת להחזיר. חייבת לתקן את המעובד שהיא עשתה. אנחנו לא עשינו את זה. כן. אם היה לנו כביש לשם, בגישה, לא היינו צריכים את הבית עלמין. יורם גולי, תודה רבה שהיית איתנו, ואני מקווה שאתם תצליחו במאבק הזה. תודה רבה. ואנחנו מכאן לסיפור אחר לגמרי, לדובאי. נמצא איתנו עכשיו דובר הקהילה בדובאי, אלכס פטרפוינד, שלום. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. 7 שנים אתה כבר בדובאי, איך הגעת לשם? איך הגעתי לשם? אני יהלומן,
ודובאי נהיה המרכז של יהלומים די רציני, די גדול, והחלטתי לבוא ולעבוד פה. מה אתה יכול לספר לנו על הקהילה היהודית שם? אני יכול לספר לך שהקהילה היהודית לפני 7 שנים התחיל בעצם, אני ועוד עורך דין מדרום אפריקה, התחלנו להתפלל ביחד בווילה שלו, וככה הקמנו קהילה, והיום יש בערך 200-300 חברי קהילה, יש מניינים כל יום שישי בערב, יש מניינים כל שבת בבוקר, יש ארוחות, יש אירועים, יש קהילה לתפארת, ברוך השם. ותספר לי על הקשר בין הקהילה היהודית לחברה המוסלמית מסביב. בוא נגיד שאין הרבה קשר עם החברה המוסלמית, אנחנו מתפללים במקום שלא רואים מבחוץ שזה בית כנסת. Mm-hmm. כמובן יש לנו קשרים מאוד טובים עם השלטונות שיודעים שאנחנו פה, שאין להם שום בעיה עם זה, גם עוזרים לנו אם אנחנו צריכים משהו, אבל בוא נגיד, עם האזרח האמירתי הרגיל, אין לנו הרבה קשרים בתוך קהילה בינתיים. כשאתה נמצא מסתובב ברחוב, אתה מסתיר את היהדות שלך? אני לא מסתובב עם כיפה, כי פה השלטונות ביקשו שלא נעשה את זה, בגלל שהם חוששים קצת לביטחון שלנו, אבל כשאת באה אצלי בבית ואת מוזמנת לבוא כשאת תגיעי לביקור, את תראי שיש מזוזה בדלת, יש מזוזה בדלת של המשרד. בדרך כלל אני, לפני שאנשים שואלים אותי איך קוראים לי, אני אומר להם שאני יהודי, אין לי שום בעיה עם זה. כן, אתם עכשיו לקראת החגים, אני מבינה שאתה החזן של בית הכנסת, איך אתם נערכים? אגב, הקורונה הגיעה אליכם? הקורונה הגיעה כמו בכל מקום, הקורונה גם מגיעה לדובאי. בינתיים אנחנו לא מתפללים, אנחנו עוד לא קיבלנו אישור להתחיל להתפלל. מה שאנחנו עושים זה כל יום שישי יש לנו קבלת שבת שעה וחצי לפני כניסת שבת, שאנחנו עושים בזום, ואני מקווה שלראש השנה נקבל אישור, ונראה בדיוק איך זה ייראה, אבל בינתיים המספרים לא כל כך טובים, ואנחנו נדע שבוע הבא אם אנחנו נקבל אישור. כן, מנייני חצרות, זה נדמה לי שזה יהיה פחות מתאים שם בדובאי, ועכשיו כשאנחנו מדברים על נורמליזציה עם מדינות במפרץ, מה הציפייה שלך, מה אתה מקווה שיקרה? מה שאני מקווה שיקרה זה מה שקורה בעצם, זה איך שמעון פרס היה מגדיר את זה, הוא היה אומר מזרח תיכון חדש, זה באמת מזרח תיכון חדש, אני חושב של השלטונות פה יש הרבה אומץ לעשות מה שהם עושים, להיות הראשונים, זה תמיד קשה להיות הראשונים, אבל אני בטוח שאחרים ילכו באותו דרך. כן, אתה חושב שישראלים יתחילו להגיע לדובאי? אני לא חושב שהם יתחילו להגיע לדובאי. הם כבר מגיעים. לפי ההודעות שאני מקבל בפייסבוק, 30 ביקושים ליום, ואנשים שמבקשים כל מיני שאלות, אני רואה שזה יהיה לא כמה ישראלים, נראה לי שיהיו הרבה ישראלים. נראה לי שידברו עברית ברחובות של דובאי. רק אל תייצרו לנו גלות חדשה גדולה, אתה הגעת מבלגיה, גלות בלגיה שהרבה מהם עלו ארצה גם בעקבות הקורונה, הרבה עולים, שזה לא יהיה עוד איזה מעוז יהודי. לא, חס ושלום, זה יהיה מקום לבוא לבקר, תגיעו לשבוע, אנחנו נארגן לכם אוכל כשר, נארגן לכם טיולים, נארגן לכם הרבה דברים, ותחזרו לארץ, ואני מקווה שבקרוב אני יכול לבוא. אוקיי, תרשום אותי. תודה רבה, שתהיה שנה טובה. גם לך, שנה טובה ודרישת שלום. יגיע. אנחנו סיימנו לפני סיום תחזית מזג האוויר. הלילה יהיה בהיר עד מעונן חלקית. מחר ובחמישי תחול עלייה בטמפרטורות. מיד אחרינו הפטריוטים, שיהיה לכם ערב מצוין. להתראות.